ויאמר אבינו שובו שברו לנו מעט אוכל, ונאמר לא נוכל לרדת אם יש אחינו הקטון איתנו, וירדנו כי לא נוכל לראות פני האיש, ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי, ויצא האחד מאיתי ואומר אך טרוף טורף, ולא ראיתיו עד הנה, ולקחתם גם את זה מעם פני, וקראהו אסון, והורדתם את שיבתי ברעה שאולה, ועתה כבואי אל עבדך אבי, והנער איננו איתנו, ונפשו כשורה בנפשו.